שלום לכולם. ברוכים הבאים לפאנל שלנו. כן. ברוכים הבאים לפאנל שלנו. אני מתאפקת ולא מבקשת מכולם לרדת לשורות התחתונות, אבל אז תעריכו את זה. לפני שנתחיל, אני רוצה להגיד שהפאנל הזה, כמו יתר האירועים של רצועת המדע והספקנות, מובא לכם בחסות עמותת מידה, שהיא עמותה שפועלת לקידום בריאות הציבור. כן, אל תתביישו, אתם יכולים לחוא כפיים. עמותה מעניינת אותו ומה היא עושה, אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו, ואני מזמינה אתכם גם לבוא ולקחת את העלונים שאנחנו מחלקים פה, יש מגנטים נחמדים למקרר, ולבקשת הסגל אנחנו נעשה את זה מחוץ לאולם בסיום ההרצאה, אז מי שזה מעניין אותו, בואו אליי. לי קוראים לדבר אותן, אני מנכ"לית של עמותת מידעת, וחוץ מזה, אני ספקנית כבר לא מעט שנים, ואנחנו נדבר היום בפאנל על מה זה בעצם להיות ספקן, ואיך המוח הספקני עובד. אז ננסה להפעיל את הקליקר. כן, למטה מעביר קדימה. אנחנו ננסה לגלות מה זה בכלל חשיבה ספקנית, ואיך זה משפיע עלינו, ומתי משתמשים בזה, ואיך וכמה, ויעזרו לי במשימה הזאת ארבעת המשתתפים כאן, תכף אני אבקש מהם להציג את עצמם, תום שדה. תודה עצמית עוד מעט. תום שדה, ירון אסה, דוקטור יונת אשחר ואור תמיר. ואני אבקש מכל אחד מכם להציג את עצמו ולספר מה הקשר שלכם לסיפור הזה של ספקנות. בעצם, למה אתם פה? שלום, אני אור. ספקן כבר יעילו שנים, אני לא באמת סופר את זה. לא קמתי בבוקר יום אחד ואמרתי, עזר, זה עכשיו. זה הרגע המגדיר. עובד בהייטק כבר המון שנים, חלק מזה בא משם, ממקומות של להתבסס על מידע כדי לקבל החלטות ולעשות המון טסטים וכן הלאה. חלק מזה בא מקצת אוטודידקטיות, לא באתי מתחום מרקע של מדעים קשים, למרות הניסיון בהייטק, אבל כן קראתי המון ואני ממשיך לקרוא הרבה, ויש לי יכולת שבספר מלפני 40 שנה הגדירו כיכולת לא רעה להחזר מידע דרך מנועי חיפוש. אז זה די עוזר לי למצוא הרבה מידע חדש. היי, אני יונת, למדתי ביולוגיה ופסיכולוגיה עם דגש להתנהגות בעלי חיים, אבל עכשיו אני עובדת באתר מכון דוידסון בכתיבה מדעית, כותבת מדע פופולרי. אני הגעתי לספקנות קודם כל דרך הלימודים שלי, מלימודי מדע, לימודי סטטיסטיקה, הבנה של הדרך המדעית, ואחר כך, כמו שאני אמר, על ידי הרבה מאוד קריאה של ספרים שונים, מקארל סייגן ועד ריצ'רד דוקינס והלאה. שלום, שמי ירון. אני הגעתי לנושא מתחום של מדע בדיוני ופנטזיה בכלל. אלה הדברים שעניינו אותי ומהם זה היה לי צוהר ללראות מה הדברים המגניבים שאני קורא עליהם קיים בעולם, או מה מהדברים שקיימים בעולם יותר מגניב מהדברים שקיימים בסרטים וסדרות וספרים. ומזה הגעתי להתעניין במדע ולחפש על מדע ולקרוא על מדע, ומשם קצת לפילוסופיה של המדע, ומשם הגעתי לספקנות יותר מהזווית הפילוסופית, וזה מעניין ומגניב. אהלן, אני תום. אני הגעתי לתחום של ספקנות, שבאמת איך נדבר עליו ונבהיר בדיוק למה אנחנו מתכוונים שאנחנו אומרים את זה, מהתחום היותר חילוני הייתי אומר את זה, תאיסטי. בארץ פחות, אבל בחו"ל יש השקה די גדולה בין קהילת הספקנים לקהילת האתאיסטים, ומשם אני הגעתי. אני עובד כטכנאי של מכונות קפה. אז כדי שיהיה לנו ברור על מה אנחנו מדברים, חיפשנו איזושהי הגדרה הכי תמציתית שמצאתי בעזרתו של אור, על מה זה בעצם ספקנות מדעית, להבדיל מהזרם הפילוסופי הוותיק של סקפטיסיזם, וההגדרה היא שספקנות היא יישום קפדני של מדע והיגיון על מנת לבחון את התקפות של כל טענה.
ועוד מושג שאנחנו הרבה פעמים שומעים בהקשר של התחום הזה, זה המושג של חשיבה ביקורתית. אנחנו, כספקנים, מעוניינים להפעיל חשיבה ביקורתית בכל נושא, לגבי כל החלטה, בכל טענה שאנחנו נתקלים בה ורוצים להחליט האם היא נכונה, לא נכונה, אם לקבל אותה, ולעשות את זה באמצעות כלים של היגיון ובאמצעות השיטה המדעית. אז אני רוצה לשאול אתכם, אתם מסכימים עם ההגדרה הזאת? אתם חושבים שזה באמת העניין? ולמה ספקנות זה טוב? איך זה בא לידי ביטוי עבורכם ביום יום שלכם? יונת, רוצה להתחיל? אני חושבת שההגדרה הזאת היא די ממצה, אני חושבת שהיא אולי כוללת כמובן את כל מה שיכול להיכנס לך ספקנות, אבל העיקרון שבה, אם אנחנו מדברים על חיי היום-יום, ומה שזה בא לידי ביטוי עצבי, זה בעיקר בדרכים לסינון הכמות מידע המאוד מאוד גדול שמגיע אלינו. הכמות מידע שמגיע לכל אחד היום רק מלפתוח את פייסבוק, משהו שלא היה קיים בעשורים קודמים ובטח במאות קודמות. ואנחנו מקבלים כל כך הרבה טיעונים, כל כך הרבה פרטי מידע, כמה נכונים וכמה לא נכונים. ואני חושבת שהדרך שבה הספקנות הכי באה על ידי ביטוי זה פשוט על ידי סינון. השתמשות בעצם בשיטה המדעית וחשיבה רציונלית כדי להגיע לסינון של המידע הזה, לבדוק מה מהמידע הזה אמין, מה מהימן ומה לא. אני מסכים עם זה, אני רק ארחיב ואני אגיד שבעוד שזה נכון שיש פינות שהן צריכות יישום קפדני ומדוקדק של מדע והשיטה המדעית ורציונליזם בכל פינה ופינה, לרוב זה דברים פשוטים יחסית שהם גם לא כאלה טכניים ומפורטים ודקדקניים, אלא פשוט להכיר את עיקר המקומות שבהם אנחנו יכולים לרמות את עצמנו ולהתגונן מפניהם בהיבט הזה, או שאחרים מרמים אותנו וכולי. אז אני מסכים שזה עניין של סינון, אבל בנוגע להגדרה המקורית, ביום-יום לרוב, למעט פינות מאוד מאוד ספציפיות, זה הרבה פחות רשמי והרבה יותר דברים שעושים בבית, לא בחלוק לבן של מעבדה. אני לא כזה אוהב את הכותרת ספקנות. אני חושב שדיברתי עם חלק מחברי הפאנל לגבי זה, אבל אני גם אדבר איתכם. אני לא אוהב את השם הזה, את המיתוג הזה, כי גם היריבים במרכאות של הספקנים הם משתמשים בדיוק באותו לינגו. הם בעצם משתמשים באותם כלים שספקנים משתמשים, אבל בסלקטיביות. כלומר, מתי שנוח אתה מטיל ספק, ממש מטיל ספק בממסד, או מטיל ספק בעולם הרפואה, או לא משנה, במה שאתה לא רוצה להטיל בו ספק. ואני יותר אוהב את הכותרת של חשיבה ביקורתית שפה מתנוססת מעלינו, גם כי היא מכסה פן יותר גדול ממה שהתחום הזה כולל. שספקנות זה לא רק להטיל ספק, אנחנו גם נסביר על זה. זה ממש לא רק להטיל ספק. וחשיבה ביקורתית בעצם מכסה את זה יותר טוב בעיניי לפחות. ואני אציע לסיכום דרך אחרת אולי להסתכל על זה, להפוך טיפה ב-90 מעלות כמה מהמילים. את המילה קפדנות הייתי שם במקום אחר, הייתי שם ברגע שאתה נחשף למידע חדש, ולפני שאתה או את מזדרזים להגיב, קודם כל אומרים סטופ. אני לא חושב על זה עכשיו, אני מסתכל על זה עכשיו, אני מנסה להבין מה המידע, מאיפה הוא הגיע. ובמקום ליפול ליוריסטיקות הקלאסיות ולכשלים לוגיים וטעויות קוגניטיביות, אני מנסה כן להשתמש ביוריסטיקות של חשיבה ביקורתית כאמור, וגם את המילה ביקורתית אני אעשה לאיזשהו פליפ ואני אגיד, הבקרה היא קודם כל על עצמנו. איך אנחנו ניגשים למידע, מאיפה אנחנו נחשפים אליו, ומשם בעצם איך אנחנו מתחילים להסתכל עליו מחדש. ביקשתי מכל אחד מחברי הפאנל להביא איזשהו קטע קצר שבו הם מדגימים את תפיסת העולם שלהם בנושא של ספקנות או חשיבה ביקורתית ואיך זה יכול לבוא לידי ביטוי. הראשון שהתחילו ירון. למטה זה מה? למטה זה קדימה, כן, בבקשה. כמו בעמדה, שער הרגעת. אוקיי, מעולה. אז ככה.
בניגוד גמור למה שאמרתי לפני דקה, הדוגמה שלי היא בדיוק יישום קפדני ואנלי אף יש שיאמרו של חשיבה ביקורתית וזה. מה שאני רוצה לעשות זה לקחת פן שהרבה פעמים בדוגמאות הספקניות הרגילות לא נוגעים בו, וזה הנושא של איך לנתח יודיות קונספירטיביות. ומה הכוונה? מסמך חדש של הממשל חושף שמגדלי התאומים היו אינסייד ג'וב של ממשל בוש, כי הנה הזמנה ל-4,000 טון C4 לאזור ניו יורק. או הרבה פעמים רואים את זה בנושא שאני בחרתי להביא, שזה דוגמאות של מסמכי ממשל שחושפים מגע עם חייזרים, ושכדור הארץ הוא חלול, ושאובמה היה על מאדים. כן, סיפור אמיתי, אבל לא ענייננו להיום. ובחרתי להביא לכם מסמך שמאז שה-FBI העלו את מאגר המידע הדיגיטלי שלהם, כשנכנסים למסמך אז מופיעה הכותרת, זה המסמך שהכי נצפה אצלם. וזה, בוא נראה איך מתארים את המסמך. אוקיי. אז כמו שאתם רואים, ה-FBI חושף, חייזרים נחתו בארצות הברית לפני הרבה זמן, אבל כמו שכולנו יודעים, עיתונות בעברית זה פח, לא צריך לסמוך עליה, בטח לא על הכותרת, בוא נסתכל על משהו באנגלית יותר טוב. FBI memo confirmed, alien, הצוואר שלי כאן. אוקיי, מעולה. אבל כמו שאנחנו יודעים, כותרות סתם זה לא לעניין, אנחנו רוצים עוד פרטים, מה הדבר הזה אומר? אז הנה, זה הכל מעיתונים אמיתיים שדיווחו על זה. FBI confirms alien exist, released UFO documents and files. כלומר, יש שם פרוטוקול, עד ל-top secret FBI memo reveals וכולי וכולי וכולי. אז בוא נראה על מה מדובר. זה המסמך המדובר, אנחנו עומדים להתמקד בדברים ספציפיים בו. בתור דבר ראשון, אתם כבר יכולים לראות שהוא באיכות נמוכה, מה שאומר שהוא כנראה אמיתי. זה מצחיק, אבל דברים שנראים באיכות נמוכה נתפסים כאקדמיים או אמיתיים. במקרה הזה זה פשוט מסמך מאוד ישן, והוא באמת אמיתי. ה-FBI מודה שהוא אמיתי, כל העוסקים בנושא מודים שהוא אמיתי, וזה המסמך, הוא נראה די מרשים. ומה שאני עומד להעביר אתכם, זה קורס מזורז בשלוש דקות או שתי דקות, אני מניח. מהמם. שמעבירים גם לאנשי מודיעין אצלנו ולאנשי מודיעין למעשה בכל העולם, וזה איך קוראים ידיעה מודיעינית. למה צריך להעביר את זה? כי ידיעות מודיעיניות זה הזן הכי מטעטע של מידע. כי זה נראה שמה שקוראים הוא מאוד בעל ערך, אבל מאוד צריך להיזהר ולשים לב מאיפה המידע, באיזה חלק של הידיעה הגיע. אז בואו נסתכל, הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה להסתכל על מה שנקרא פרטי הכותרת של הידיעה, שזה אומר להתעלם מהתוכן שלה ולהסתכל על, איך אומרים לידים קטנים, חמשת הממים, מה, מי, מו, איפה, כמה ולא, אני לא טוב בזה. אז בואו נסתכל על פרטי הכותרת, הגדלתי לכם אותם, אתם יכולים לראות, To the Directive of the FBI, זה ג'יי אדגר הובר, שבין המסעותיו במלתחות נשים קרא דברים כאלה, אז זה כבר עשוי להרשים אותנו שמדובר במשהו חשוב. From Guy Hotel, יושב בוושינגטון, ויש שם פה את הסאבג'קט. אז איך קוראים את זה? הדבר הראשון שצריך לעשות, שזה גם מה שהיה צריך לעשות כשאתם נכנסים ואתם קוראים ידיעות באתרים או בעיתונים, למחוק לכם מהראש את הכותרת. עכשיו, זה מאוד מפתיע, אנחנו רגילים לפעמים לעשות את זה בעיתונים ובאתרים, אנחנו רגילים שאין שום קשר בין הכותרת לבין גוף הידיעה. הכותרת, נתניהו באום אמר לארצות הברית, לכו חפשו, אתם נכנסים לגוף הידיעה, חתם איתם על הסכם לעוד 3 מיליארד דולר. הדבר המפתיע זה שגם בידיעות מודיעיניות צריך לעשות את זה, במסמכים רשמיים. למה? וזאת הנקודה. הנושא של הידיעה הוא לא חלק מהמידע של הידיעה, זה בן אדם שקיבל את המידע, ביצע איזשהו ניתוח ועיבוד של הנתונים, והנושא מייצג את דעתו בנוגע לנתונים האלה. אבל אנחנו לא רוצים את דעתו, או לפחות לא בתור שלב ראשון, אנחנו רוצים את דעתנו. אז צריך להתעלם מכל נושא של ידיעה, של מזכר ממשלתי או ידיעה מודיעינית שאתם רואים. מעבר לזה, באמת אינדיקטור טוב לחשיבות שלה זה למי זה נשלח, the director of the FBI, זה נשמע טוב, עד שמגלים שבנהלים של ה-FBI עד ל-1952, כל מסמך של ספיישל אייג'נט שנשלח למטה המרכזי כותב לדירקטור, ככה עבדה שיטת התיוג שלהם, ככה הם תייגו את זה אחר כך ואינדקסו את זה במערכת המידע שלהם. אז זה נשמע מרשים, אבל למי שמכיר את הנושא הוא יודע להתעלם מזה, זה לא רלוונטי. ומאיפה זה נשלח? זה נשלח מסוכן בשם גיא הוטל, ספיישל אייג'נט, קואורדינטור בוושינגטון.
חשוב לדעת איפה זה קרה, אנחנו עוד נתייחס לזה בהמשך, וסליחה, בצד השני רשום מתי זה קרה, תשימו לב שזה קרה ב-50, נכון? נכון? 50. זה רלוונטי כי מתי קרתה התרסקות האבאמים ברוזוול? 47, שזה התאריך שהחללית של פריי ובנדר חזרה אחורה, ובנדר התרסק שם, פיוטרמה, זה התאריך. אוקיי, אז זה המסמך עצמו, אתם לא צריכים לקרוא את הכל, אנחנו נתמקד בדברים ספציפיים. הדבר הראשון שצריך לעשות זה לראות מה המידע עצמו שהמסמך נותן לנו. שוב, לא נתמקד בהכל, אלא נתמקד בכמה highlights. בתור דבר ראשון, אתם יכולים לראות שנאמר ש-free so-called flying saucers have been recovered. Okay? כל מי שאיבד את הידיעה הזאת ודיווח על זה אמר שנמצאו שלוש צלחות מעופפות. שימו לב למידע שנמסר לכם, so-called flying saucers. יש פה סימן שאלה, מה בדיוק נמצא? זה כבר עולה. מעבר לזה, רגע. נאמר פה שהסיבה שהחלליות התרסקו זה שלממשל יש מכה מאוד עוצמתי באזור, וזה הפריע למערכת ההנחיה של החלליות. אז זה לצורך העניין המידע, והיה אמור להיות פה עוד ריבוע שמשום מה לא נמצא, ש... שנמצאו free bodies. אנחנו נתייחס לזה מיד בהמשך, או נתייחס לזה עכשיו. תשימו לב שבאנגלית, כשאני אומר לכם free bodies, מה שקופץ לראש, וזה גם מה שקפץ לראש של כל מי שתרגם את הידיעה, זה שלוש גופות. בכל הידיעות בעברית נרשם, נמצאו שלוש גופות של חייזרים. תשימו לב שבאנגלית המילה היא דו משמעית. יכול להיות שזה גופות, יכול להיות ש... מה? ומעבר לזה, יכול להיות שהם בחיים, יכול להיות שהם בתרדמת, יכול להיות שהם בסוספנדד אנימיישן. אני מסכים שזה לא הפרשנות המיידית שקופצת לנו הראש, אבל צריך לזכור, כל פעם שאתם קוראים מידע מתורגם, זה כאילו שקראתם את הנושא של הידיעה. אתם קוראים החלטה שמישהו ביצע בנוגע למידע הגולמי. תמיד צריך לחזור ולהסתכל על המידע הגולמי ולראות מה ראיתם. לא נתמקד כל כך בפרטים האלה, כי לב העניין הוא במה שאני עכשיו עומד לצבוע באדום, וזה מי מוסר את המידע שסימנתי. כל מי שהתעסק בידיעה הזאת, גם בעברית וגם באנגלית, אמר דבר אחד, ה-FBI מכיר בקיומם של חייזרים. המקור למידע, כך נאמר בכל מי שדווח על זה, זה ה-FBI. אבל זה לא בדיוק העניין, זה מזכר של FBI, והמקור של המידע מגיע ממקומות אחרים. בתור דבר שאתם יכולים לראות, המידע ניתן לספשייל אייג'נט שדיווח על זה, ספשייל אייג'נט זה כל הסוכנים של FBI, לא נראה לי שיש אייג'נט רגיל ב-FBI. אז כבר אנחנו אומרים, המידע לא הגיע מה-FBI, זה מידע שה-FBI מדווח עליו. אוקיי? שימו לב לנושא המאוד חשוב, שזה כבר, כל מי שדווח על הידיעה הזאת לא אמר את זה ככה. מעבר לזה, המידע זה אפילו לא מידע ראשוני שהגיע ל-FBI. מה שקורה זה ש-an investigator for the Air Force מוסר את המידע הזה. כלומר, מה שקרה זה שמקור של ה-FBI מסר לו שהוא שמע מ-investigator for the Air Force את כל הנושא הזה. אז שוב, יש לנו פה שרשרת עם כמה גופים של אנשים שמעבירים מידע שיכול להיות טלפון שבור, אין לנו מידע מה האמינות של החוקר הזה ומה האמינות שהמקור שמסר את זה. וזה למעשה גרוע עוד יותר, כי כשממשיכים לקרוא את זה, רואים פה את המשפט המדהים, according to Mr. Redacted Informant, שזה אומר שהמקור של המידע זה אפילו לא החוקר של חיל האוויר עצמו, אלא יש עוד מקור באמצע שהעביר את המידע. השם שמקושקש פה זה החוקר של חיל האוויר. הרבה מהעיתונים פספסו את זה והם חשבו שהשם שמקושקש פה זה הסוכן שהעביר את המידע, אבל הסוכנים תמיד מתייחסים אליהם בתור ספיישל אייג'נט, לא בתור מיסטר. אז יש פה מקור על מקור על מקור. אנחנו קצת רצים בזמן, אני לא רוצה להתעכב, אבל הנקודה היא שאנחנו מתחילים מסיפור שכאילו ה-FBI מכיר בקיומם של חייזרים. אנחנו רואים פה כל מיני דברים של פרטי מידע שיכולים לעבוד בתרגום והם בטח עובדים כשהם מתרגמים אותם לנושא של כתבה או נושא של ידיעה.
ומעבר לזה, כשצוללים פנימה ואנחנו עוקבים אחרי כל מילות היחס ומי אמר למי ובאיזה הקשר, אנחנו מגלים שמה שקרה זה כנראה מישהו באיזה פינה של רחוב סיפר למודיע על חוקר של חיל האוויר שהוא יודע כל מיני דברים והוא מעביר אותם הלאה. עכשיו, האופי המדורדר הזה של המידע מקבל עוד חיזוק שאנחנו רואים לגבי איך מתארים את המידע הזה. תשימו לב בנוגע למקם החזק מאוד שגרם לחלליות להתרסק, זה אפילו המקור לא אומר, הוא אומר it is believed, כלומר יש שמועה שרצה שאני שמעתי שהחוקר חיל אוויר העביר למקור שהעביר לסוכן והוא כתב את זה במזכר. אז זאת השרשרת, והמון המון פעמים כשעוברים על מסמכי ממשל של קונספירטורים בנושא כדור הארץ או אובמה במאדים או חייזרים או מגדלי אטומים, אז רואים שמה שמוצג בתור זה המידע שהממשל מוסר, זה בעצם, זה המידע שמישהו אמר למישהו באיזה קרן רחוב שמודיע מסר לו שקיבלנו בפקס קטוע שנשלח באימייל, טטטה, וזה פשוט מופיע בדוח של הממשל כי הם מחויבים לדווח על כל דבר כזה. בחיל המודיעין יש מונח לדברים האלה, קוראים להם דיווחים שתויקו במגרסה. כל הדברים האלה מתויקים במגרסה, פשוט חייבים לדווח עליהם, הם חייבים להופיע במאגר המידע. אז זה ככה, עשינו את זה במעין ריצה. הנקודה שאני רוצה שתיקחו מפה, זה ממש כמו בשיעורי הבאה בכיתה ח', אין מושג. כשאתם מקבלים פיסת מידע, תחשבו על חמשת הממים, ותבררו מה הם, כי אני לא זוכר, אבל תשאלו, זה ממש משחק של מי אמר למי ובאיזה הקשר. המון פעמים אתם תגלו שמי שנטען שטוען את המידע, הוא חוליה רביעית בשרשרת של טלפונים שבורים, שאפילו המידע שרשום בהם הוא לא המידע שמועבר עליו. תודה ירון, לי זה קצת הזכיר את הפרסומות של כשאתה שוכב עם החבר שלך. אוקיי, הבא בתור, יונת? מי, מה, מתי, מדוע, במקום? ולא רק בכיתה ח'. אז יש פה אתגר לקהל, שאלה? נתחיל בזה. אני לא יכולה לקרוא אותה. נועה, תקרא אותה. מורה אני בת 31, יש לה תואר בפילוסופיה. בזמן לימודיה, נושאים של צדק חברתי ואפליה עניינו אותה במיוחד. ב-2011 היא השתתפה במחאה החברתית. שאלה? כן, כן. לאלו מהאמירות הבאות יש סיכוי גבוה יותר להיות נכונה. 1. מורה אני פקידה בבנק. 2. מורה אני פקידה בבנק ופעילה פמיניסטית. אז איזו אפשרות יותר סבירה? מי שחושב שהאפשרות... אתם שומעים לי? מי שחושב שהאפשרות הראשונה יותר סבירה שירים את היד בבקשה עכשיו? מי שחושב שהאפשרות השנייה יותר סבירה שירים את היד עכשיו? יש פה קהל מאוד רציונלי. מי שאמר שאפשרות אחת יותר סבירה צדק. סורי. והסיבה שאפשרות אחת יותר סבירה היא שהיא מכילה בתוכה את אפשרות 2. כל פקידות הבנק הפמיניסטיות הן פקידות בנק. לא כל פקידות הבנק הן בהכרח פקידות בנק פמיניסטיות. בגלל שאפשרות אחת מכילה בתוכה את אפשרות 2, מקסימום יש אפשרות ששתיהן יהיו סבירות באותה מידה. אבל אפשרות 2 לא יכולה להיות סבירה יותר. שימו לב שאפשרות אחת לא אומרת שמורה אני לא פמיניסטית. זאת אומרת שמורה אני פקידת בנק, יכולה להיות פמיניסטית ויכולה להיות טוב. אז למרות שמבחינה רציונלית אפשר להבין שאפשרות אחת יותר סבירה, כשהשאלה הזאת בשינויים קלים, מן הסתם בלי קשר למחאה החברתית ב-2011, נשאלה במחקר בארצות הברית, 85% בחרו באפשרות השנייה, של מורה אני פקידת בנק ופמיניסטית. למה הם עשו את זה? הם עשו את זה בגלל שאנשים באופן כללי מעדיפים לבחור בצווים שהם רואים כמאפיינים או מייצגים. זה נשמע לנו הגיוני שמורה תהיה פמיניסטית, לפי מה שאנחנו יודעים עליה, אז אנחנו נבחר בתשובה שבה מופיעה המילה פמיניסטית. גם אם התשובה הראשונה, באופן רציונלי, אנחנו צריכים להבין שהיות שהיא כוללת את התשובה השנייה, היא חייבת להיות יותר סבירה. וזאת דוגמה אחת למשהו שנקרא התאיה קוגניטיבית. התאיות קוגניטיביות מוגדרות כדפוסים שיטתיים של חשיבה לא רציונלית, ויש המון המון התאיות קוגניטיביות שכולנו נופלים בהן כל הזמן. התאיה קוגניטיבית למשל גורמת לנו לתת משקל מאוד גדול לסיפורים או אנקדוטות ופחות לסטטיסטיקה, גם אם הסטטיסטיקה הזאת נותנת לנו את התמונה הכללית יותר.
תיאוריות קוגניטיביות גורמות לנו לתת משקל גדול לטיעון ששמענו אחרון, והיא גורמת לנו לקחת בחשבון הרבה יותר טיעונים שמתאימים עם מה שכבר חשבנו קודם, עם סך האמונות הקודם שלנו. זה צריך לי ביג וואן. זה נקרא הטיית האישוש, או confirmation bias באנגלית, ונעשו עליה הרבה מאוד מחקרים שהראו שכל מה שאנחנו שומעים וכל מה שאנחנו קוראים צבוע בעצם בדעות שהיו לנו קודם, עד כדי כך שאתה יכול לתת לשני אנשים את אותו מחקר, והם יגיעו ממנו לתוצאות הפוכות, והסתמך על מה שהם חשבו קודם. עוד הטיה קוגניטיבית מאוד נפוצה וידועה זה הנטייה לראות בשני דברים שהתרחשו ביחד או אחד אחרי השני כקשורים בקשר של סיבה ותוצאה. אם מקרה א' קרה אחרי מקרה ב', אז מקרה א' קרה בגלל מקרה ב'. למרות שכמובן יש הרבה דברים שמתרחשים ביחד ואין ביניהם שום קשר של שום קשר סיבתי. ויש עוד הרבה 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 יותר קוגניטיביות למי שרוצה לקרוא על העניין, יש הרבה מאוד מקומות. אז השאלה היא כמובן למה בעצם המוח שלנו עושה לנו את זה? למה יש את הטיות קוגניטיביות האלה? והסיבה היא ככל הנראה בגלל שזה פשוט חוסך לנו זמן וחוסך לנו מאמץ. המוח שלנו עובד על כללי אצבע, על כל מיני קיצורי דרך שמביאות להטיות הקוגניטיביות האלה. והוא עובד על כללי האצבע האלה, כללי האצבע האלה התפתחו בגלל שהם בדרך כלל עובדים לא רע, והם עוזרים לנו להגיע להחלטות בזמן מאוד מהיר, ולרוב ההחלטות האלה הן נכונות פחות או יותר, או לפחות לא יותר מדי מוטות. יש משפט שאני מאוד אוהבת מספר שהוא בעצם פנפיק של הארי פוטר, שנקרא הארי פוטר and the Method of Rationality, שהוא מאוד ממולץ אגב, נורא כמה מעניינים. והמשפט הזה הוא, דברים הם לא תמיד כמו שהם נראים. אבל בדרך כלל הם כן. ובגלל שהדברים הם כן בדרך כלל כמו שהם נראים, הקיצורי דרך האלה וכללי עצב האלה בכל זאת לרוב עוזרים לנו לפעול בעולם בצורה שהיא פחות או יותר יעילה רוב הזמן. אחד העקרונות של הספקנות הוא בעצם, כמו שאור גם הזכיר קודם, פשוט להכיר בעובדה שכולנו עושים קיצורי דרך האלה, לשים לב כשאנחנו נופלים בהטיות קוגניטיביות, לשים לב כשזה גורם לנו לחשיבה לא רציונלית, ובסופו של דבר כן לטעויות או לא להגיע לאמת. זה לא אומר שמישהו ספקן אין לו הטיות קוגניטיביות, אני לא חושבת שיש איזשהו בן אדם שאין לו הטיות קוגניטיביות בכלל, שרלוק הולמס אולי, גם זה לא בטוח, אבל זה כן אומר להכיר בעובדה שזה קורה ולשים לב לזה. לשים לב למשל כשאתם מתעלמים או לא ממש לוקחים בחשבון איזשהו פריט מידע בגלל שהוא נוגד את האמונות שלכם. אני יודעת שאצלי זה קורה לא מעט ואני משתדלת לשים לב לזה ולפצות את זה. וזה גם אומר להכיר בעובדה שאנשים מסביבכם, לכולם יש את הטיות קוגניטיביות שלהם, ולקחת גם את זה בחשבון כשאתם מנסים להגיע להחלטה או לשפוט אם איזשהו טיעון הוא מהימן. בעיקרון, העובדה שאנחנו מכירים את ההטיות קוגניטיביות, אנחנו מכירים את הטריקים שהמוח שלנו עושה, נותנת לנו איזה שהם כלים להתגבר עליהם ולהתמודד איתם. אוקיי, אז כמו שהזכרתי קודם, אני טכנאי של מכונות קפה, ומאחר וירון פה דיבר על מסמכים של FBI, ויונת דיברה על הטיות קוגניטיביות ובמחקרים, אני קצת הוריד אותנו חזרה לעולם שלי, שזה העולם של מכונות קפה. ואני באמצעות הדוגמה הזאת אנסה להסביר לכם איך אנחנו מיישמים חשיבה ביקורתית בכל נושא בה שהוא, או אפשר ליישם בכל נושא שהוא חשיבה ביקורתית, וזה הולך ככה. אני מגיע למכונת קפה, ולצורך העניין יש לי תקלה. אני טכנאי, זה מה שאני עושה, אני מתקן כאלה. עכשיו, התקלה יכולה להיות בכל אחד ממנגנוני המכונה. זה יכול להיות בראש החליטה, שאנחנו רואים שם בצד שמאל, יכול להיות בדוד, יכול להיות במשאבה, או יכול להיות באחד השסתומים שרואים פה. והתקלה, המכונה לא מדברת עליה, אומרת לי, תום, יש לי תקלה בשסתום פורק וקום, אוקיי? אני צריך באמצעות סימפטומים להבין שזאת התקלה. עכשיו, אם אני לא אפעיל חשיבה ביקורתית, אני יכול בקלות מאוד לא להבחן טוב את התקלה, ופשוט לא לתקן כראוי את המכונה או חלילה לעשות נזק. אז אני בעצם, כשאני ניגש לתקן מכונת קפה, אני רגע עוצר וחושב, אוקיי, תום, יש לך את הסימפטום, יש לך רטיבות
בתוך החופה של המכונה, יש סימנים של אבנית בחלק מסוים ממנה, היא נדלקת ונכבדת מיד וכולי. ולפי הסימפטומים האלה אני מנסה קודם כל לפסול דברים, מה לא נכון. אני לא אשר חושב מה נכון, כי אז אני עלול לקפוץ למסקנה מהר מדי ולעשות טעות. אני חושב מה לא נכון. אני יודע שאם לא יודע מה המשאבה עובדת, זה אומר שהיא תקינה, היא לא מקולקלת, אין לי תקלה במשאבה וכולי. למה אני בעצם מסביר לנו את העניין הזה? הנקודה היא אני משתמש בחשיבה ביקורתית כדי להיות טכנאי טוב. ובזכות חשיבה ביקורתית אני מקווה שאני טכנאי טוב. והנקודה היא שאפשר לעשות את זה בכל תחום שהוא. אתם יכולים לתת לי כל תחום שהוא, באמת, לא, כמעט כל תחום שהוא. אתם תראו מהיום יום שלכם, ואני יכול להדגים לכם איך אפשר להשתמש בו בחשיבה ביקורתית. אני מקווה מאוד שבמהלך הפאנל פה אנחנו נצליח לשחרר לכם שזה הדבר הנכון לעשות, לא רק שזה אפשרי, אלא שגם כדאי לכם לעשות את זה. וכמו שאני יכול להיות טוב בלתקן מכונות, לקוות להיות טוב בלתקן מכונות קפה, אז כך אתם יכולים ליישם את הכלי הזה בחיים הפרטיים שלכם. עכשיו בואו ניקח דוגמה קצת פחות עם נפנופי ידיים, ואני אנסה טיפה יותר להיכנס לעומק. בואו נניח שהדוד, יותר אם זה הדבר המרכזי פה, הוא לא מתמלא כמו שצריך. הדוד לא מתמלא כמו שצריך, אז שוב, אמרתי, יש את הסימפטומים. אני פשוט, לצורך העניין, הוא ימשיך להתמלות. אני מדליק את המכונה והוא מתמלא ומתמלא ומתמלא, והמכונה לא עוצרת. עכשיו, טכנאי גרוע, יגיד, אוקיי, הדוד לא מתמלא, החיישן מים דפוק, מכבה את המכונה והולך ומחליף חיישן מים. הוא מדליק אותה שוב, אבל וואלה, המכונה שוב ממשיכה להתמלא, להתמלא או להתמלות? להתמלא. המכונה מתמלא ומתמלא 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 ולא מפסיקה. למה זה קרה? כי הטכנאי גרוע, הוא לא בדק את זה כמו שצריך, הוא לצורך העניין יכל רק לנתק את החיישן מהכרטיס, או הכרטיס האלקטרוני של המכונה. או לנסות לשלול את העניין בצורה יותר אלגנטית מאשר אוטומטית להחליף את החיישן. עכשיו, איך זה מתקשר לנו לעולם האמיתי? אתם הולכים עכשיו לא יודע, דוגמה קלאסית, אתם הולכים להחליף טלפון בחברת אורנג', אתם כאלה לא אוהבים לקנות את הטלפון באינטרנט כי אתם אוהבים לשלם יקר, ואתם הולכים לחברת אורנג' לקנות שם טלפון. עכשיו, המוכרן מספר לכם סיפורים על חבילה כזאת ועל מכשיר כזה ועל כל דבר כזה. עכשיו, רוב האנשים, אני מקווה, לא יהיו פטי שמאמין לכל דבר ולא יאמינו לכל מה שהמוכן אורנג' אומר. פה אתם מפעילים חשיבה ביקורתית. עכשיו, נסו לדמיין להשתמש באותם כלים ואותו אלה חשיבה בכל תחום ותחום בחיים שלכם, ותבינו כמה להיות ספקן זה חר, סתם. זה פשוט מאוד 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 קשה, זה מאוד מאוד מעייף. ואנחנו גם בהמשך נדבר על המקרים שאנחנו עושים את זה לא טוב, או שאנחנו לא עושים את זה בכלל, בין אם במודע, בין אם לא במודע. זה עוד אחד נושאים שבעתיד. בהמשך, חצי ישיר למה שתום אמר, חשבתי אולי לשאול אתכם אם יש לכם איזושהי שאלה שהייתם רוצים לנתח באמצעות כלים של ספקנות. הכל מתנדב שם. לא כולם ביחד. חייף, שאין ממש. לא טוב, אני יכול. שאלה מצוינת. אנחנו ניקח 45 דקות לענות עליה. זה הכל? זה שווה? זה 11 דקות לכל אחד? זה קל לסיכום, זה נשמע לי סוג. שאלה שאלתית. ואפשר להתחיל לפרק את זה בכלים ספקניים. קודם כל, מה זה ימני? נכון. מה זה ימני ומה זה שמאלני? צריך קודם כל להסתכל על ההגדרות של הדברים. ואחרי זה לנסות להסתכל על קבוצות ימנים וקבוצות שמאלנים שאנחנו כבר מכירים, כי הם סימנו את עצמם ככאלה, ולנסות להבין מהתבטאויות שלהם, מדברים שהם אמרו, להתחיל לבנות איזשהו, נקרא לזה לצורך עניין ארכיטיפ או איזשהו טיפוס של
של איש השמאל האידיאלי ואיש הימין האידיאלי. בהגדרה, בגלל שבחרנו בנושא מאוד רחב, זה יהיה ספקטרום. אז, ובהגדרה אחרת, מי שיכול להגיד שאני אידיאלי בפוליטיקה, וזה גם כנראה נכון. נכון, יש, בגלל שהשאלה רחבה, אנחנו נענה עליה בתשובה רחבה. אבל לצורך העניין, אנחנו נלך ואנחנו נתחיל לחפש מי הם אנשי שמאל, מי הם אנשי ימין, מה הם מעשים או מה הם כתבות, מה הם מאמרים, מה הם מחקרים שמצביעים על פערים והבדלים בין שמאל לימין, ונתחיל לבנות איזשהו מידע, בסיס מידע על שתי האלטרנטיבות. וננסה להכריע אם אנחנו לא בחכמה נכון יותר, בסופו של דבר השאלה היא לא שאלה של, שניתן לפתור לחלוטין באופן שיטתי, אבל נשאל אם אנחנו מזדהים יותר. לכששאלנו אם אנחנו מזדהים יותר, נעבור למטה, ונשאל למה אנחנו מזדהים עם זה יותר. כן. אבל אמרתי, זה קשור גם להחלטות שימנים ושמאלנים עושים, זה קשור גם לדברים, ומחקרים גם מראים את זה לצורך עניין. אתה יכול, כמעט על כל מחקר היום, לא רק פוליטיים, מחקרים חברתיים, בסוף יש את החלק של הנתונים הדמוגרפיים, ולא מעט פעמים גם שואלים אותך לאיזה מפלגה הצבעת בבחירות האחרונות, או שדרך שאלות עם סימון יותר רך מבחינת השקיפות שלהם לנחקר, אתה תנסה לאפיין אם הנחקר הוא נוטה שמאלה או נוטה ימינה מבחינה פוליטית, ומתוך זה אנחנו נבנה הררים על הררים של מידע שמקשרים אותנו חזרה לשאלת המקור, מה זה ימין ומה זה שמאל, ובעצם נבנה מפות כאלה. יש אתר אינטרנט אמריקאי, או בעצם מוסד אמריקאי, מוסד מחקר שנקרא Pew, Pew Research Center, והוא עושה את זה כבר כמה עשרות שנים. ואפשר היום בסט של שאלות יחסית פשוט, ובלי להיכנס לצורך העניין לשאלות מהותיות, ואם ניקח את זה מפוליטיקה אמריקאית, אז משאלות לגבי הגירה, שאלות לגבי הפלות והזכות האישית על הגוף של כל אחד מאיתנו, ושאלות לגבי הזכות לשאת נשק, אלא לקחת את זה לשאלות שמאוד רחוקות מזה, ולחשב אחורה ברגרסיה, בסטטיסטיקה על מידע, בעצם הבן אדם תומך בעמדה ימנית או שמאלית, וגם באיזה סוג של עמדה ימנית או שמאלית, יותר ליברלית או יותר שמרנית. עשיתי פשוט אחד כזה אתמול. תודה על השאלה בחור. כן. צריך לחשב את מה שנקרא בסטטיסטיקה תוחלת התועלת. אז זאת הייתה דוגמה קצרה, יש שם עוד שאלה בסוף האחרונה לצורך העניין. נכון, נכון, זה בהחלט, אחרי שאוספים את כל המידע ומתחילים למפות את זה, אז הרבה מאוד פעמים, למשל, אני באופן אישי נוטה שמאלה מבחינה חברתית-כלכלית, אבל בשאלות כלכליות מסוימות דווקא נוטה ימינה. למה זה הופך אותי? ההגדרות הן בהגדרה קונסטרוקטים סוציולוגיים שאין עליהם תשובה מוגדרת, וגם בכל פוסט מתלהם שלישי בפייסבוק, אם נגיד השמאלנים או הימנים, אנחנו מכלילים באופן די טוטלי על קבוצה שלמה של אנשים שלא בהכרח תזדהה אחת עם השנייה. תודה.
טוב, אני, בגלל שאנחנו ספקנים, אנחנו מאוד אוהבים מספרים, אז אנחנו רוצים טיפה להכיר אתכם. כמה מכם מגדירים את עצמם היום כספקנים? אוקיי, וכמה מכם החזיקו בתפיסת עולם ספקנית כזאת רוב חייהם, וכמה הפכו רק לאחרונה? נתחיל מרוב חייהם. תודה. וכמה הגיעו לזה בתקופה האחרונה יחסית? מגניב. ומה איתכם? מה... סליחה, אני בטוחה שיש עוד כמה, אבל אנחנו נמשיך לפאנל. רגע. אני רוצה לשמוע מכם, מה הפך אתכם לספקנים? יונת. טוב, זו לא תשובה נורא מעניינת, אני חושבת, למדתי מדע. והתחלתי את השיטה המדעית, והתחלתי ליישם אותה בקשר לחיים שלי, במיוחד בקשר לטיפולים תרופתיים, שלפני זה... הייתי עושה כל מיני דברים של אנרגיות והומאופתיה ומה שלא יהיה. וזה בעצם התחיל מזה. אני כשלתי בכמה מקומות בחיי, ולפני 9 שנים בערך קראתי ספר של אופילו 10, קראתי ספר של מייקל קרייטון שנקרא State of Fear, שבו קרייטון, שהוא מאוד מאוד טוב בלקרוא המון המון מדע ולבסס את הספרים שלו על עקרונות מדעיים מוצקים, לוקח אותנו לעולם שהוא טיפה רחוק, ממש בקצת, מהעולם שאנחנו נמצאים בו היום, ובונה סיפור שלם סביב תא טרור סביבתי, של אנשים שמנסים לייצר משבר אקלימי באמצעים מכניים, דרך איזושהי מכונה, שתחפור מספיק עמוק ותיצור רעידת אדמה ותציף את האיים ויעלו פני המים וכן הלאה, כדי שאנשים יבינו מה ההשלכות האמיתיות, 50, 60, 100 שנים מהיום, לצורך העניין תיאורטית, של התחממות גלובלית כיום. חצי מהספר, או לצורך העניין, האנשים שמנסים לעצור את הטרור הזה, הם ספקני אקלים, במרכאות כפולות ומכופלות, ומאוד מאוד הזדהיתי עם הגיבורים, כי הם משתמשים בכלים של מדע ורציונליות. כדי לנטרל תיאוריות שנראות על פניו, ברגע שמציגים אותן בזרקור כזה או אחר, מופרכות לחלוטין. והלכתי וצעקתי את זה מכל מיני מקומות ודנתי בכל מיני דברים, ובסוף החלטתי בעצם להגיד לעצמי רגע, עם כל הכבוד לביבליוגרפיה ול-394 מקורות של מייקל קרייטון לספר, אולי זה ספר בדיוני, ואולי כדאי לקרוא קצת מהמדע בעצמי מאחורי זה. וזה הביא אותי להתפכחות לא קטנה, יש אתר שנקרא realclimate.org של מדעני אקלים שמנסים להנגיש את המדע המאוד מאוד לא מובן מאליו הזה, למרות שכולנו מה שנקרא צופים בתחזית מדי ערב, זה מאוד מאוד רחוק ממה שמדע האקלים הוא היום, שזה בעיקר מודלים מתמטיים מאוד מאוד מסובכים, ולוקח אותנו שוב אפילו את ה-40-50 שנים אחורה להתוויה של תיאוריית הכאוס במתמטיקה, שהתחילה מתגלית מקרית סביב בנייה של מודל אקלימי. וזה המקום שבעצם ככה תפסתי את עצמי ואמרתי ממש ממש בקלות, ובלי להתכוון בכלל, הוצאתי את עצמי להיות בשנתיים האחרונות לזה שצעקתי בכל מקום שרק יכולתי, שאין כזה דבר התחממות גלובלית, וגם אם יש, זה לא קשור לבני אדם. ולאט לאט חזרתי לדרך הישר. והפכתי בעוונותיי לשליח של המטרה מהצד השני. כמו שאמרתי, הכניסה העיקרית שלי הנושא הייתה מתחום פילוסופי והפילוסופיה של המדע, ודברים כמו איך השיטה המדעית היא די מיוחדת ביכולת שלה להגיע לאמת תחת 1,000 כוכביות של... כי זה פילוסופיה, אז מה זה אמת, מי זה להגיע, והאם בכלל אפשר ליצור דרך, כי אנחנו כאן עומדים במקום, ומי... אבל תחת כל ההנחות האלה שהן אולי רשימה אינסופית קצת, אבל היא צריך אותה לכל דיון משמעותי, אז תחת זה השיטה המדעית היא די מיוחדת, אז מזה התחלתי. אבל בדומה למה שאור אמר, לא יודע אם אני רוצה לקרוא לזה התפכחות, אבל בעוד שהייתה לי את כל המסגרת התיאורטית הזאת, נכנסתי לסוג של קאט עזרה עצמית שהייתי בא במשך כמה שנים, ושילמתי לה די הרבה כסף, וחשבתי להיות גם מנחה בה, והתחלתי לעשות הנחיה וכל הדברים שכאלה. מה זה? משהו דומה, הומניקיישן, הגלגול של ה-IM בישראל.
למזלי, as far as these things go, זה היה די סבבה, ואפילו היו מקומות שהרווחתי מזה בחיים, אבל בהחלט זה משהו שכשכותבים אותו על נייר, הרבה מאוד גלים אדומים עם המילה קאט לידם נדלקים. זה לא קאט, אבל זה על הספקטרום, זה באזור הזה. ושוב, אני לא רוצה לקרוא לזה התפקחות, אבל באיזשהו יום אני הבנתי שבעודי מתהדר בכל המסגרת המחשבתית הנהדרת הזאת, לא הפעלתי אותה כלפי האזור הזה בחיים שלי, וכשהפעלתי אותה אז גיליתי שם כל מיני דברים שאני פחות מרוצה מהם, יחד עם העובדה שיש שם דברים שאני כן מרוצה מהם, ושיניתי כל מיני בחירות בחיים שלי. אבל זה היה בשבילי הבנה על איך החיים הפרקטיים שלי גם צריכים להתנהל תחת המסגרת הכללית הנהדרת הזאת שהיא יכולה להיות. זה מגניב לדבר על אבולוציה ותיאוריית הכבידה ומה יודעים ומה לא ותיאוריית המין. בסדר, אני בקט עזרה עצמית, אז כאילו, כן. אחד הדברים שאני מאוד אוהבת בספר שלך, זה שאתה עולים מהצד של ספקנים בדיונים, זה שאנחנו אומרים, הקונצנזוס המדעי אומר, אוקיי? אנחנו לא יכולים להביא גוף של אלפי מחקרים, אבל אנחנו כן יכולים להגיד שהקהילה המדעית מסכימה על משהו. ופה המבקרים הרבה פעמים אומרים שבעצם זה הנקודה שבה הספקנים מאבדים את הספקנות שלה, זה סוג שונות שלה, דת ספקנות שמאמינה במדע כמשהו שהוא לא ניתן לערעור. אז אני רוצה לשמוע מה אתם חושבים על זה, מה עונים על זה בעצם, והאם תיאוריות קונספירציה הן לא בעצם ספקנות במיטבה? אז ככה, קצת בהקשר לשאלה הקודמת, אני נכנסתי לתחום מהכיוון של הדעת מה נכון. אני בחור מאוד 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 סקרן, והיה לי עדיין מאוד מאוד חשוב לדעת מה נכון לגבי כמעט כל דבר בעולם שאני סקרן לגביו, שזה כמעט כל דבר בעולם. והגעתי למסקנה שהשיטה המדעית היא השיטה הכי טובה לדעת דברים בעולם. דברים עובדתיים. למה הכוס הזאת טיפול מהשולחן שאני אפיל אותה החל מזה ועד לשאלות מורכבות יותר. עכשיו, מדע הוא מאוד מאוד קשה. ואני לא אומר את זה כמשהו, לא יודע, כדי לנפנף פה או משהו בסגנון, זה המצב. מדע, במיוחד שנכנסים לעומקו, הוא קשה. וכדי לגבש דעה בנוגע לכל נושא, בין אם הוא מדעי ובין אם לא, כמעט תמיד צריך להיכנס למדע מסוים. אנחנו עכשיו שואלים שאלה האם סחר עולמי תורם לצמיחה? אוקיי, זה שאלה כלכלית קלאסית. עכשיו, זו שאלה שאתם תגידו, מה המדע בזה וזה, אבל יש בה, בתוך השאלה הגדולה הזאת יש הרבה דברים קטנים שעונים עליהם באמצעות השיטה המדעית. כדי לבדוק את השאלה הזאת צריך להיכנס, אתם לא מצליחים לתאר לעצמכם כמה חומר, כדי באמת לענות עליה בצורה מקיפה. צריך לעשות פרקטיק דוקטורט. וזה לגבי כל שאלה ושאלה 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 בעולם, אם רוצים לדעת אם נכונה או לא. צריך לעשות דוקטורט, לקרוא אלפי עמודים, אני לא צריך, אלפי עמודים, של חומר הרבה פעמים מאוד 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 מורכב, עם הרבה מתמטיקה, שזה לא הצד החזק שלי. וזה לא פשוט. אז במקום לעשות את זה לגבי כל נושא, האם התרופה הזאת וזאת טובה לטפל, לטיפול במחלה הזאת והזאת, או האם לקרות יערות גשם זה תורם או הורס או בלה בלה בלה, במקום לעשות את זה ולבדוק לגבי כל נושא ולבזבז את חיינו על 4-5 שאלות כאלה, יש גם קיצור דרך. והקיצור דרך הזה מסתמכות על אנשים שעשו את זה כבר. ומאחר ואנחנו מכירים ביכולת של השיטה המדעית לגלות את התשובות לשאלות האלה בצורה אמינה פחות או יותר, אנחנו מסתמכים עליה. ואנחנו יודעים שזה בסדר להסתמך עליה, כי אנחנו פה מקרינים מכונת קפה שעובדת, יש בה כל מיני קונות תרמודינמיים, מקרינים באמצעות מקרן שמסתמך על עקרונות פיזיקליים. הכוס הזאת, אוקיי, הומצאה גם, יש פה הרבה מאוד כימיה והנדסה שמורדת בייצור של הכוס הזאת, ואנחנו יודעים שהשיטה המדעית עובדת. אנחנו מחוסנים על ידי חיסונים שמצילים את חיינו, ואנחנו מתגנים במחוות טפלון, אנחנו אוכלים חיים ומתנהלים בצורה בריאה יותר, טובה יותר,
ונוחה יותר בזכות השיטה המדעית. זה עובד לנו ביומיום, אז אין שום סיבה שזה לא יעבוד גם לגבי נושאים כמו התחממות גלובלית, חיסונים שהזכרתי, הפלרה, ועוד נושאים כלכליים, ועוד הרבה מאוד נושאים אחרים עליהם, אחרים שאנחנו לא חושבים עליהם בצורה כזאת, אבל גם שם תסמוך עליי, זה עובד. אל תסמוך עליי, תקוע את מה שאני אומר. אז זהו, זה הקיצור דרך שלנו בעצם, מסתמך על קונצנזוס המומחים. עכשיו, לפעמים קשה לדעת, אם זה נושא שאין קונצנזוס, אז הספקן האמיתי, לא הספקן, יישב על הגדר. הוא יגיד, טוב, המומחים לא קבעו את דעתם. אין לי זמן לקרוא אלפי עמודים של חומר נורא נורא מורכב ולגבש דעה בעצמי, ויכול להיות שרוב הסיכויים שמאחר רוב המומחים לא גיבשו דעה, אני אחרי שאצלח את כל אלפי העמודים האלה, גם אני לא אגבש דעה. אי אפשר לגבש דעה, נושא בסימן שאלה גדול מדי. אז מאחר והמומחים יושבים על הגדר, גם אני יושב על הגדר. ותתפלו בכמה נושאים הישיבה על הגדר הזאת קיימת. היא קיימת ביותר נושאים ממה שאתם נוטים לחשוב עליהם. זה פחות אלא התשובה, אני מניח, יש פה מישהו שיחלוק עליי, אבל זו התשובה הסטנדרטית. לא לחלוק עליך, אבל כן יש חידודים לדעתי שראוי לעשות. בתור דבר ראשון, חשוב להבין שנראה לי באופן כללי כל השיח הספקני כולו, אבל גם ספציפית כשמגיעים לקונצנזוס מדעי, זה לא אמת עם א' הידיעה, אלא אנחנו מדברים בהסתברויות. אני מאוד אוהב לעשות אנלוגיה ולהגיד, אני לא יודע את זה, אבל אני יודע את זה לפחות באותה המידה שאני יודע שהשמש לא סובבת את כדור הארץ, אלא כדור הארץ סובב את השמש. כי תמיד אתם תתקלו בבן אדם באיזה נישה בדיון שיגיד, אבל אתה לא באמת יודע את זה ב-100%, איך אפשר לדעת את זה? אני אומר, נכון, אבל יש יותר עדויות לזה משיש לי כוח הכבידה. כאילו, אוקיי, אז מה אתה עושה עם זה? אז הנקודה היא שכל הדיבור הוא דיבור הסתברותי, ופשוט ההסתברות של קונצנזוסים מדעיים היא מאוד מאוד גבוהה, וזה משתי סיבות. אחת, זה מה שתום אמר במובן של What have you done for me lately? למדע יש קרדנשלס מאוד מאוד גבוהים במובן הזה. האם זה אומר הקונצנזוס הבא לא יטעה, הוא עלול לטעות, אבל, ויש גם תיעודים בהיסטוריה שהוא קרה, אבל ההסתברות לזה היא נמוכה, היא יחסית נמוכה לעומת שיטות ידע אחרות שיש לנו, ומעבר לזה, באמת ברמה הפילוסופית, לא צריך להיכנס לפילוסופיה עמוקה לגבי האיחוד של השיטה המדעית, כי גם השיטה המדעית זה איזשהו אידיאל שבסופו של דבר בני אדם עושים אותו, ובני אדם הם אף פעם לא מושלמים. הנקודה היא, הגופים המדעיים ככלל, by and large, לאורך ההיסטוריה, כשמסתכלים לאורך תקופה ארוכה, הם מתקנים את עצמם. by and large, אולי לא בצורה מושלמת, אולי לא בצורה טובה וכו'. ואיכשהו תמיד בדיונים האלה שאומרים איך אתה יודע ומה יש לך לשים מול הקונצנזוס המדעי, אז זה תמיד איכשהו יוצא הקונצנזוס המדעי מול קונצנזוס או דעה של אנשים וגופים שלא מתקנים את עצמם לאורך זמן. ובין שתי האפשרויות האלה, גם בלי ללכת ל-30,000 רגל ופילוסופיה עמוקה וזה, אני בוחר בגוף שמתקן את עצמו. לפעמים הוא יפספס, אבל אני יודע שלאורך זמן יהיה בסדר. תמיד יש את הדוגמה מול ספקנים במרכאות, הם מבין כזה, כן, ואת יודע, דן שכטמן בהתחלה כשהוא בא עם התגלית שלו שהוא קיבל עליה נובל, אז אף אחד לא האמין לו וזה, ואני אומר, אוקיי, הבן אדם בא עם תגלית שהפכה תת תחום שלם בפיזיקה, וביקשו ממנו לחכות עם זה שנתיים או חמש שנים עד שיהיה לו ראיות טובות יותר. וואלה, זה מחיר שאני מוכן לשלום כדי שבטווח הארוך יהיה בסדר. אז אותו דבר במובן הזה. לפעמים יושבים על הגדר במשך כמה שנים, לאורך זמן המדע מתקן את עצמו, השיטה המדעית מתקנת את עצמה, זה ההימור החכם. כן, הדוגמה ששכנו היא באמת קלאסית, ותמיד כשמעלים לי אותה כדוגמה נגדית לשיטה המדעית, אז אני אומר, זאת דווקא הוכחה שהשיטה המדעית עובדת. בא מישהו עם טענות מרחיקות לכת, ואמרו לו, אוקיי, יש שיטה, בוא נחזור על הניסוי, בוא נעשה את זה שוב, בוא נחכה שמישהו אחר יעשה את זה, ובוא נחכה שהשלישי, ובתוך שנתיים עד חמש שנים כאמור, הגיעו למסקנה שוואלה, כנראה הוא צודק, עכשיו בוא נחדד את זה ונרחיב את זה ונעמיק את זה, ונגיע לתיאוריה חדשה. וזה בדיוק הדרך שבה השיטה המדעית עובדת. עוד חידוד שרציתי לעשות, מעל הדברים שכבר נאמרו, זה בפרפרזה על הנושא של פקידת הבנק הפמיניסטית, זה לחדד בחזרה, אנחנו מדברים פה על קונצנזוס מדעי, לא על קונצנזוס. קונצנזוס כללי, או חוכמת ההמונים,
דעת הרוב וכן הלאה וכן הלאה, זה משהו שהוא הרבה יותר חלש בסופו של דבר, כשאתה בא לבדוק אותו מול קונצנזוס מדעי. מה זה קונצנזוס מדעי? הלכו הרבה מאוד אנשים ובזבזו הרבה מאוד, השקיעו, סליחה, הרבה מאוד שעות מחייהם, כדי לייצר הרבה מאוד מספרים שמהם אפשר להסיק הרבה מאוד מסקנות. או אחת ויחידה, תלוי בעומק המחקר. זה לא כמו חבר שלי אמר לי, או כולם יודעים ש... זה לא כולם. זה אנשים שעבדו על זה מאוד מאוד קשה, סך כולל של בין מאות למאות אלפי שעות אדם, כדי להגיע למסקנות שמחזקות את עצמן וחוזרות על עצמן. ומהמקום הזה אנחנו יודעים להגיד שקונצנזוס מדעי הוא שיטה טובה להישען על מסקנותיהם של אחרים, בניגוד לכך עושות כולן, אינטואיציה, שכל הישר וכן הלאה. וזה מבחינתי אחד הדברים שהכי חשוב להבחין ביניהם, כשמישהו אומר, הקונצנזוס המדעי לא מוכיח שום דבר. אחד הדברים שהעליתם כבר קודם בשיחה, זה את השאלה האם ספקנות היא תמיד הכלי שבו אני רוצה להשתמש, האם כל בעיה עם הסמר ואני רוצה להשתמש בפטיש שלי, האם באמת הדרך להחליט אם אני רוצה להיות ימני או שמאלני היא בשיטה הזאת. ואני אשמח לשמוע מה אתם חושבים על זה ומתי ספקנות היא לא בהכרח הכלי המתאים, הרלוונטי. אז התשובה שלי לשאלה הזאת, קודם כל, לא בהכרח תמיד, התשובה הקצרה היא לא. התשובה הארוכה יותר היא שיש הרבה מקומות שבסופו של דבר אנחנו צריכים לקחת החלטות ערכיות, ויש גבול עד כמה ספקנות יכולה לעזור לנו בדרך הזאת. באופן עקרוני, אני חושבת שבהרבה מאוד מקרים ספקנות יכולה לעזור לנו, השיטה המדעית בכללותה יכולה לעזור לנו למצוא את הדרך הטובה ביותר להגיע למטרה מסוימת. לאיזה מטרה אנחנו רוצים להגיע, זאת כבר שאלה שהשיטה המדעית לא תמיד יכולה לתת לנו את התשובה. אם כך דוגמה של כלכלה, למשל, אתה יכול לשאול מה המדיניות שהממשלה צריכה לנקוט על מנת לגרום את זה שתהיה תעסוקה מלאה במשק. ואפשר לחקור את הנושא הזה בכלים מדעיים ובכלים ספקנים. אתה יכול לשאול מה המדיניות שצריך לנקוט כדי ש... פערי השכר יצטמצמו, או כדי שהצניחה תהיה מקסימלית. וכל אחד מהמטרות האלה, אתה יכול לבדוק מה הדרך הכי טובה להגיע אליה, ואתה יכול לעשות את זה בכלים מדעיים. אבל בסופו של דבר אתה צריך להחליט מה המטרה שלך. המטרה שלך היא צמיחה מקסימלית במשק, המטרה שלך היא צמצום פערי שכר, המטרה שלך היא כמה שיותר אנשים מעל קו העוני. ואת ההחלטה הזאת, מה המטרה שלך, הרבה פעמים אני חושבת, אי אפשר לעשות בכלים שהם לחלוטין ספקנים. אני קצת חולק על יונת, במובן מסוים, לא, לא, מאחורי חלק מהדברים שהיא אמרה, אני גם עומד. מצד שני, הגדרת המטרה הרבה פעמים היא זאת הבעייתית, וכשחושבים עליה לעומק, כן אפשר להשתמש בכלים של ספקנות לתפוס לפחות את חלקה, אם לא את כולה. ואני אנסה, אני תכף אדגים לכם איך אפשר לעשות את זה. אי אפשר לנתק בשאלה ערכית, כמעט תמיד אי אפשר לנתק בין הערכים לבין העובדות. מה זאת אומרת? עכשיו בחור טבעוני יבוא ויגיד, אני רוצה למנוע סבל מבעלי חיים. עכשיו, שאלה ערכית. יש פה מישהו שלא מסכים שזאת שאלה ערכית? יופי. פה יש מישהו שלא מסכים שזה של הערכית? נשנה את ההנחה שבהגדרה של סבל בעלי חיים. שנייה, אני תכף נגיע לזה. השאלה היא האם, לא, לצורך העניין, יש פה, טבעוני רוצה למנוע מבעלי חיים לחוש סבל, או באופן כללי, מחיות לסבול. זאת שאלה שעל פניה היא נראית ערכית, אבל זו שאלה, יש בה הרבה מאוד צדדים עובדתיים. מה זה בכלל סבל? מה זה אומר סבל, אוקיי? זה לא שאלה שהיא גבוה גבוה ערכית כזאת פילוסופית, זאת שאלה ביולוגית לכל דבר, שאפשר לבדוק באמצעות כלים ביולוגיים, כלומר, באמצעות השיטה המדעית, ויש עליה תשובות מאוד יפות. אז על הטבעוני צריך להתעמק בשאלה הזאת, או בשפות המחקרית הרלוונטית, או לחילופין לשאול מומחה, לקבל את קונצנזוס המומחים בנושא. אלו בעלי חיים חשים סבל, אוקיי? לצורך העניין, במקרה שלנו זה חולייתנים
חולייתנים של כבוד, כאלה שהם לא חולייתנים, אבל הם חשים כיף, כמו תמנונים למשל, יש כל מיני בעלי חיים שזה רלוונטי גם לגביהם, שיש להם מערכת הצימים מספיק מפותחת. ויש בתוך השאלה הזאת עוד המון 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 שאלות כאלה, וההפרדה נעשית פשוט בלתי אפשרית. אז מלבד הנקודה הקטנה שלו, אני לא רוצה שבעלי חיים יסבלו אותו, תשאל אותו למה, אז זה קצת יקשה לעלות באמצעות ספקנות מדעית לצורך העניין. כמעט הכל אפשר לענות באמצעות כלים מדעיים. אני הייתי אומרת לזה שהשאלה מהי הדרך הטובה ביותר לצמצם סבל של בעלי חיים, היא בהחלט שאלה ששאלנו אותה בצורה מדעית. השאלה האם עלינו לצמצם סבל של בעלי חיים היא שאלה ערכית. גם בתוכה יש שאלות עובדתיות על האם. אוקיי, אפשר לפרק את זה, להמשיך לפרק ולפרק ולפרק את זה לשאלות עובדתיות בלי סוף, ואנחנו כמעט תמיד לא ניתקע בקיר. אנחנו לא נגיע למקום ש... כן, כן, אין מה לעשות, אנחנו מבססים את החלטות, גם החלטות הערכיות שלנו, על המציאות. ואת המציאות ניתן לחקור אך ורק באמצעות השיטה המדעית. זה היה כל הפרמיס פה של הפאנל הזה. אין דרך אחרת. גם פילוסופים, כבר מהמאה ה-16 בערך, לא חשבו על דברים באוויר, אלא הם ירדו לקרקע וחשבו על המציאות, מה קורה בפועל, ולפי זה קבעו את הפילוסופיה שלהם. רובם. וזה עד היום, רק לפני 3,000 שנה היוונים חשבו גבוה גבוה ובלי שום קשר למה שקרה במציאות עם כל הפילוסופיות שלהם. אז אני חושב שזה רלוונטי כמעט לכל שאלה. אני חושב שוב, מאתגר אתכם למצוא גם פה את החברה הפנאי, למצוא לי שאלה שאי אפשר לפרק אותה בצורה הזאת, ושאפשר ממש בצורה חד-חד ערכית, כלומר בצורה מאוד מאוד משמעית, להפריד בין השאלה הערכית לשאלה העובדתית בנושא. זה גם דיבייטבל, כשהולכים לפילוסופיה של המוסר, אז אתה תראה שתמיד מנסים להגן את זה. כאילו, מה שאתה אומר זה סבבה, זה מוסר של איום, וכולם מנסים לברוח ממנו כי הוא סובייקטיבי לגמרי. כאילו, ההנחה שכולנו יכולים לדבר על זה, היא כבר אומרת שלכאורה אמור להיות איזשהו עוגן חיצוני לנו, שאנחנו... כי אחרת אתה אומר שזה מוסרי, אני אומר שזה, ונלך לקהילות נפרדות ונחיה איך שרוצים. דיבייטבל. אבל אני, יש לי משהו יותר נפיץ אפילו מזה. לא בקטע של להעליב, אבל נראה לי שהגישה של הרוב ספקנים נוקטים, של מי שמכתיב את המטרות זה הערכים, והדרך הכי טובה לעשות את זה זה המדע והשיטה המדעית, יש בה אלמנט מסוים של בריחה, ולא בדיוק כאנטיתזה, אלא כמשהו משלים לטום שאנחנו מאוד חלוקים עליו, אני אומר שיש התנגשות חזיתית בין הדברים האלה, והיא בגלל שלפעולות אנושיות יש השפעה על החברה שבה אנחנו חיים. ולדוגמה, השאלה מהי אמת, הערך של חתירה לאמת, הוא הרבה מאוד פעמים, הוא אחד מיני ערכים רבים. ואז לדוגמה, אני אקח סוגיה נפיצה, אבל שדעתי מדגימה את זה טוב, אני מניח, או אני מקווה שיצא לכם לשמוע, כי אז זה אומר שלפחות אתם מכירים בעובדה שיש דיון כזה, האם נניח מתלוננת על הטרדה מינית או על אונס, האם צריך אוטומטית להאמין לה, אוקיי? דעתי הערכית בנושא הזה היא שכן, ואני עכשיו אגיד את הלך המחשבה שלי בעניין. קודם כל, נשים לב שדעתי כן, אבל הדעה הספקנית היא מה שתום אמר, לשבת על הגדר. עד שבית המשפט, שזה הכלי שאנחנו כבני אדם אמרנו שפותר בעיות כאלה, גם אם אמת משפטית זאת לא אמת, אמרנו שזה הכלי שבורר את זה, עד שיש הכרעה של בית משפט, הדעה הספקנית אמורה להיות, לשבת על הגדר, מחכים להכרעה. אבל זה, ערך, זה מה שהערך של חתירה לאמת אמור להביא אליו. כשאני, לדוגמה, מאמין בערכים פמיניסטיים וערכים של תיקון חברתי, שהם בהתנגשות חזיתית עם ערך האמת הרבה מאוד פעמים, אז אני אגיד שכהחלטה שמשנה את המציאות שבתוכה אני חי, אני בוחר לקחת צד בנושא ולהאמין למתלוננת,
עד שבית המשפט יכריע, ואז אני מחזיר את השיקול לערך האמת, ואני הולך עם מה שבית המשפט אמר. כי ככה כחברה אמרנו ששמים סוף פסוק לדבר הזה. עכשיו, זה מתנגש עם ספקנות, זה לא יכול לחיות באותה כפיפה עם ספקנות, זה שני ערכים שהם מתנגשים. אני בוחר בערך של תיקון חברתי על פני הערך הזה. תום יחדד, אני מניח, סליחה שאני מדבר בשמך, והוא יגיד שגם באמירה הערכית הזאת יש כל מיני ניתוחים שלי לגבי ראיית המציאות, כי אם נניח היה מידע טוב, אין מידע כזה, אבל אם היה מידע טוב ש-99.9999% מהתלונות הן תלונות שווא, אז גם מתוך כיוון של תיקון חברתי, הדעה שלי היא לא הגיונית והייתי משנה אותה. אז זה נכון שגם פה יש ערכים עובדתיים שאני מפעיל, אבל יש ערכים בהתנגשות עם ערך האמת, ובמקרים האלה כל אחד מאיתנו צריך לקבל את ההחלטה המוסרית שלו, וזה לא תמונה פשוטה של החלטתי החלטה ערכית ועכשיו המדע יגיד לי איך להגיע אליה. יש הרבה מאוד פעמים החלטות ערכיות שהן בהתנגשות לאמת. אני רוצה לקחת את זה למקום אחר, וזה באמת מקומות שבהם אנחנו עדיין יושבים על הגדר, כי אנחנו עדיין יושבים על הגדר. יש דוגמה, שתי דוגמאות נפיצות למדי, הן הנושא של, של ברית מילה והנושא של סגולותיו הרפואיות של קנאביס. בברית מילה כבר יש גוף מחקרי לא קטן, הבעיה היא שהוא פחות או יותר מתחלק, ואני הולך להסתבך פה, 50-50 לגבי התועלת, כן או לא, של ברית מילה. וזה, אפשר לפרק את זה למחקרים ספציפיים, אפשר לפרק את זה לגישות לאוכלוסיות שונות ולמה הסיכונים שבהם אנחנו מנסים להימנע, ואפשר בסוף להגיד, אנחנו יודעים במדינת ישראל, וזה סופר לגיטימי לעשות ברית מסיבות חברתיות, וזה סופר לגיטימי להגיד לא, כי הסיבות החברתיות הן לא יותר חזקות מהזכות של הבן שלי לצורך העניין, על הגוף שלו, שאני מפקיע ממנו בעצם זה, שבגיל 8 ימים, כשהוא לא יכול לקבל החלטות לבד, אני מקבל החלטה לא מינימלית בשבילו, ובלתי הפיכה, כן. למרות מספר אתרים שטוענים אחרת. יש לי לינקים בסוף. והנושא של קנאביס הוא נושא מאוד מעניין, כי המדע כן בדרך לנסות ולייצר תשובות לזה, הוא פשוט עוד לא שם. נוצרו בעקבות כמה התפתחויות, בעיקר פוליטיות של ה-100-200 שנים האחרונות, המון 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 אידיאולוגיות בעד ונגד, שאין להם שום קשר לתכלס, לעובדות, לכימיקלים, להשפעה שלהם על גוף האדם, לאיך היא מתבטאת, למקור שלה, ומבחינת הגוף המחקרי היום, התשובה הכי טובה זה, היא אנחנו עוד לא יודעים. ועכשיו אפשר לקחת את זה למקום של אנחנו עוד לא יודעים, אבל בואו נניח שאם היינו יודעים שזה מזיק, אז כבר היינו מגלים את זה. ויש אנשים שממש סובלים, אז בואו ניתן להם קצת גרס כדי שיהיה להם קצת באיזשהו סוג של כיף בחיים עד לארבעה חודשים הקרובים עד שהסרטן מחסל אותם. ויצא לי מכה, סליחה. ומהצד השני יכולים להגיד, וואלה, תן לי השם. ואנחנו עוד לא יודעים מה נכון ומה לא נכון. ויש על זה דיון די ער בימים אלה ממש, או בשבוע-שבועיים האחרונים, בקבוצת הפייסבוק של חשיבה חדה, שיש אישה חולת סרטן ובעלה, שהוא במקרה בעסקי ההמפ, שזה תוצר לוואי של התעשייה, או מוצר מקביל, שבמשך פלוס מינוס אנחנו כבר באזור ה-500 תגובות של הלוך ושוב, על כן זה עוזר, כן זה מציל חיים, כן זה מעריך, כן זה כבר פעם שלישית שהסרטן חוזר אבל היא עדיין בחיים וזה רק בגלל הקנאביס. ולך תשכנע את, את הבלתי ניתנים לשכנוע. אבל בסופו של יום המסקנה שעולה מכל הדיון הזה זה שבאופן מוחלט יש זוג אנשים שאומרים כן, כן, ברור שכן, אנחנו דוגמה חיה, ויש את, בלי להגזים יותר מדי, את כל השאר שאומרים וואלה, אנחנו לא יודעים, זה הכל, כל מה שאמרנו זה אנחנו לא יודעים, לא אמרנו שלא. לא אמרנו שאתם משקרים, לא אמרנו שאין לכם הוכחות, רק אמרנו שיש הוכחות גם לצד השני, ועוד לא החלטנו, זה הכל. אם יהיה לנו זמן לשאלות אחר כך, אז...
תודה. אני רוצה רגע לעבור לאספקט אחר. אתם אנשים שהם מאוד מאוד בטוחים בעצמם, ובדרך הנכונה לעשות דברים. ואחת הביקורות שהרבה פעמים ספקנים מקבלים זה שהם יהירים, מתנשאים וכו'. ומהצד השני, לספקנים מאוד מאוד קשה להתמודד הרבה פעמים עם הסביבה שהיא לא מוכנה להכיר בכך שיש שיטות שהן עדיפות ועליונות לניתוח המציאות. אני הרבה פעמים שואלת את עצמי איך בכלל מגשרים על הפער הזה ואיך מנהלים תקשורת, שלא לדבר על מערכת יחסים, עם אנשים שהם לא ספקנים, לא עוסקים בחשיבה ביקורתית ורציונלית כמון. אז מה אתם חושבים על הנושא הזה? טוב, הניסיון שלי שאל עם קרובי משפחה, ועוד חברים יותר קרובי משפחה, האמת. זה התמקד בעיקר בנושא שכבר דיברת עליו, שזה טיפולים רפואיים. אנשים שהולכים לכל מיני טיפולים מהומאופתיה ועד טיפול בצבעים, ממש זה לא יהיה. כי מישהו אמר להם שזה יעזור ויש להם את הבעיה הזאת שלא עוברת כבר 20 שנה ומה כבר יזיק ומה כבר זה. והגישה שלי היא, במשך הרבה זמן היו לי ויכוחים לא מעטים איתם, לא בקטע של צעקות וריבים, אבל בגדר של דיונים. ובסופו של דבר אני משתדלת מאוד לבחור את הקרבות שלי. אני משלימה, כאילו, פשוט לא כל כך מדברת עכשיו. כל עוד אין חצייה של משהו שהוא קו אדום מבחינתי, פשוט בגלל שאני ראיתי שהדיונים האלה לא באמת מובילים אף אחד מאיתנו לשום מקום, ורק יוצאים דם רע ומקלקלים יחסים שהם יחסים טובים והם חשובים לי. הקווים האדומים, בהתחשב במה שנוגע לטיפולים רפואיים, זה כל מה שעלול באמת להזיק לבידוד שלך. זאת אומרת, את רוצה לקחת כדורים הומאופתיים, יאללה, קחי כדורים הומאופתיים, כל עוד את לא מוותרת על טיפול רפואי, כל עוד הילדים מחוסנים, וכל עוד כשיש איזשהו נושא אקוטי מבחינה רפואית, אתם הולכים ומקבלים עצה מרופא אמיתי. וכל עוד זה לא נוגע אליי, כי בזה היו את הוויכוחים הכי קשים. היות שכמו שאמרתי, כשהייתי בתיכון בעיקר, הייתי הולכת להומאופתית, והייתי הולכת לטיפול בצ'קרות, והייתי הולכת לכל מיני דברים כאלה. ואז הפסקתי. ובעיני אמא שלי זה היה מוזר, כי היא עדיין הייתה באותו מקום, ואני שיניתי מקום. והייתי צריכה כמה פעמים to put my foot down עד שהיא הבינה שלפחות בכל הנוגע אליי אני לא הולכת יותר לדברים האלה. אבל את הדיונים שלי עם אנשים בנושאים האלה, אנשים שקרובים אליי, צמצמתי למינימום פשוט מפאת שלום בית. אין לי משהו משמעותי להוסיף לדברים אצלי. העניין די פשוט. אם אתה לא מסוגל לשמוע שאתה טועה לדעתי, אתה פשוט לא תהיה במעגב של חברים שלי. כי אני אגיד את זה לפעמים בצורה לא ממש נעימה. או שבן אדם יעלה ויפסיק לדבר איתי, או שהוא יהיה סבבה ויפתח דיון, ונסכים לא להסכים, או אני אסכים שאני טעיתי, או הוא יסכים שהוא טעה. וזהו, ופה זה ייגמר. אז זו שיטה שבוערת בעצמה תכלס די טוב, מהסיבות שאמרתי. אני נשוי ולאשתי הנפלאה יש שתי אחיות נפלאות לא פחות, ושתיהן למדו כל אחת את הענף שלה של רפואה אלטרנטיבית כזאת או אחרת, וזה יצר כמה וכמה ארוחות שבת מאוד מעניינות. ובאיזה שלב אני חושב ששני הצדדים למדו לשחרר ולא להיכנס לפינות האלה. ומצד שני, כשכיסתי הצעירה שמסיימת שנה שנייה או שלישית או whatever של, אם אני זוכר נכון, זה נטורופתיה, אבל זה משתנה בהתאם לנושא הדיון.
מאוד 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 המליצה עלינו לקפוץ אליה, כי בדיוק רקחה את המציאות של פרחי בח, שיטפלו באגרסיביות של הילד. עכשיו, אני לא יודע מאיזה שלב של המשפט הזה להתחיל להתפוצץ עליה, אז החלטתי שאני פשוט לא. אין טעם. ואין טעם זה מקום שאני מוצא את עצמי לטוב ולרע, לפעמים מגיע אליו היום קצת יותר מהר. אני מנסה להבין כמה שיותר מהר עם הבן אדם שמולי, כמו שתום אמר, מוכן להודות בטעות, מוכן לשקול עדויות אחרות, מוכן להקשיב בסופו של דבר. לכל דיון צריכים להגיע שני צדדים לפחות, וכל הצדדים הנ"ל אמורים לדעת להיות מסוגלים להקשיב לפחות. ואם אני מבין שאני עומד מול מישהו, מישהי, מישהם, שלא בנויים לזה, אז אני מוותר. כי זה פשוט, יש, זמננו מוגבל, מה שנקרא. אני מעדיף לשכנע את האנשים שעוד אפשר. וכן, זה איזשהו הקרבה מראש, אבל אני חושב שזה מתכתב לא רע עם איזשהו כלל זהב שרץ בקהילה כבר די הרבה שנים, ואני מתנצל מראש על השפה, don't be a dick, או בעברית, אל תהיה זבל, וזה באמת לא ליפול למקומות של כן, זה לא מתרגם לזה, לא נכון, אבל אני מעדן, יש ילדים בקהל. והמטרה היא באמת לא להגיע למקומות שאתה נתפס כתרחן, מתנשא, יהיר, אלא באמת לייצר דיונים שיש להם משמעות לא רק בשבילי ולהשחזת כישורי הרטוריקה המרהיבים שלי, אלא, שניונה, אלא באמת, בטעות אולי אפילו, להצליח לגרום למישהו לחשוב טיפה אחרת ממה שהוא חשב לפני שהוא דיבר איתי. כן, אנחנו עוד מעט נגיע לשאלות. אני רק רוצה להוסיף, אני מרשה לעצמי לדבר גם, למה שאמרת, אחד הכלים שאני משתדלת למצוא זה לנסות למצוא איזשהו פרטנר שלישי, שאיתו אפשר לנהל את הדו-שיח, לא כבורר, אלא כמישהו שאפשר לנהל מולו דיון בעובדות. מנחה פאגר. מכיוון שברגע שאני נכנסת ללימוד אחד על אחד מול מישהו, אז באמת כל אחד שלו, ושמדובר במישהו שהוא באמת עמוק במחילת הארנב הזה מאוד קשה, אבל גם אנשים ששמעו, התרשמו, יש להם איזו תפיסת עולם מאוד מבוססת. אם מצליחים להביא עוד מישהו ולנהל את הדיון איתו, המסרים איכשהו עוברים, הם מחלחלים, ואני יכולה לראות את זה למשל באמת במשפחה שלי או בקרב כל מיני חברים שלי, שאנשים שפעם היו בנושאים מסוימים במקומות מאוד מאוד לא רציונליים. היום, אני לא אגיד שהם חבר'ה ספקנים כמוני, אבל הם לפעמים באים ושואלים שאלות כמו, ומה אומרים אצלכם? ומה הרופא היה אומר אם הייתי שואלת אותו? כל מיני דברים כאלה שמבחינתי זה סוג של הישג, כי זה לפחות מעורר מחשבה. טוב, אני רוצה לסיכום, לפני שנעבור לשאלות שלכם, אחד למטה בקליפה שלנו. אתה רציתי את המסר לסיום. כן, עוד אחד. בדיוק, הכנו. כן, כזה, הכנו איזו רשימה של מקורות מומלצים. אם אתם ספקנים, אז אתם אולי מכירים חלק גדול מהם. כמה מאמרים, כמה ספרים שמומלץ לקרוא אותם ולהכיר אותם. ויש כמה מקומות באינטרנט ששווה לבקר בהם, או בפייסבוק. מה שמוביל אותי לאיזושהי שאלה קטנה שרציתי לבקש ממך או לדבר עליה, האם יש דבר כזה קהילה ספקנית בישראל? אז אפשר להגיד שכן, ואפשר להגיד שהיא די, ואפשר להגיד ש... מה העובדות? אני לא אכנס לתיאור היסטורי של הקהילה הספקנית בישראל, ולא לדיון פילוסופי בהיסטוריה שלי. אבל בגדול, עד לפני סדר גודל של שנתיים-שלוש, הייתה רשימת תפוצה, גוגל גרופ או מיילינג ליסט או ניוזלטרים כאלה ואחרים, של קהילת הספקנים בישראל, עין רי, שעמותה רשומה. היא התבססה על אתר שנקרא שפינוזה, שהוא חצי חי, חצי מת, אני חושב שהוא ברובו כבר מת היום. וזה בסדר, כי רוב האנשים שהיו בה היו אנשים שהיו Hardcore Scientists, ממדעי המחשב, דרך רפואה, פיזיקה, מתמטיקה וכן הלאה. וזה די הכיל את עצמו.
ומה שקרה לנו זה תופעה קטנה שקוראים לה פייסבוק בעיקר, ותופעה קטנה לא פחות שקוראים לה ולוגוספירה, ואנשים לאט לאט התחילו לייצר קול קורא לספקנות. יושב איתנו בפאנל אחד מהם, שנשא תרומה נאה בשנים האחרונות לנושא, ירון. באמת? כן, זה אתה. אני ייצרתי קול קורא לספקנות. בעוונותיך, כי רבי. יש ואו היה לך, אנחנו מתעיינים בזה. כן, זה אפילו היה קול. פודקאסט בשם ספק סביר, שרץ על, אני לא זוכר את המספר המדויק, 130 ופלוס מינוס. כולל הבונוסים זה 207. בדיוק מה שאמרתי. אם יש לכם שנתיים פנויות, אז זה הזמן. כן, זה 400 שעות. כלום, אפשר לגמור את זה, זה לא יום כיפור אחד, בקיצור. רחמנא ליצלן. אבל חוץ מזה, באמת בפייסבוק אנחנו רואים היום עוד ועוד מקומות, קהילת מידעת ראויה לציון, וזה זמן לעוד כמה מחיאות כפיים. קבוצת הפייסבוק של חשיבה חדה, של גלעד יאמנט, שגם אני בעוונותיי אדמיניסטרטור בה. ואם יש פה מישהו שבדעות חסמנו אותו, אז זה מוזמן לפנות אליי אחר כך. אבל איכשהו אני בספק. ספק, אני חייב להיות בספק. וקבוצות בנות שונות ומשונות, שהן כבר יותר ספציפיות, מדברים על חיסונים. קבוצה משעשעת לאלה מביניכם שהתמזל מזלם להיות הורים, הורים שפויים ורציונליים. לא, הקבוצה משעשעת, הנושאים פחות. ובוא נראה, רשמתי כמה, בוא נראה אם פספסתי משהו. אני חושב שבסדר, כן. זה כתוב מאחורי, זה מצוין. אז כמו שאתם רואים. זה פחות או יותר מצב. אז היום הקהילה היא בעצם בעיקר במגמה של איזושהי מטמורפוזה מקבוצה של משוגעים לדבר, שהייתה קטנה ואינטימית והיו לה את היתרונות והחסרונות שלה. לאנשים שבאמת מצליחים להפיץ את המשנה במרכאות ולתת תמיכה לאנשים בכלים של ספקנות מדעית ודרך יישומים של השיטה המדעית מעל הכלי החביב הזה שקוראים לו האינטרנט, מעל פלטפורמה כמו פייסבוק ובלוגים וכן הלאה. ויש רשימות ורשימות של רשימות שאפשר להתעמק בהן לגבי כל הדברים האלה בעברית, אנגלית ושפות אחרות. שאלות שלכם, רגע, הייתה שאלה קודם שרציתי לשאול. שאלה בעצם על המידה, אני לפני שהכרתי כמה שנים, כל הזדמנות שהייתה, אני ניסיתי לענות על שאלות או להגיב בצורה ספקנית, מדעית, גם כמידה, וכשהצטרפתי לקבוצת פייסבוק, הגיליתי שרוב התוכן שנמצא שם זה שמעתי ש-X עוזר ל-Y, ואם לומר את האמת באיזשהו שלב, זה מעייף. כי בשביל אנשים אחרים אומרים, כן, הגורו שלי אמר לי ש-X עוזר ל-Y. אני כמובן לא אגיד דבר כזה, אני צריך עכשיו לבלות כמה שעות במחקר ולבדוק ולקרוא ומן הסתם, אני לא יכול לעשות את זה על כל דבר שאני קורא שם, אז מה בשביל מישהו שצפקן, האם נועד לאדם ספקן, חוץ מלענות לשאלות של אנשים אחרים, או שבעצם זה מיועד בכלל רק לקהל רחב, ולתת פתרון לשאלות של האם X עוזר ל-Y. אני אענה בקצרה, כי אפשר לענות על זה באורך. אתה מדבר על הקבוצה שנקראת קהילת מידעת, אני מניחה? כן. שזו קבוצה שמיועדת גם לפעילים ומתנדבים וחברים בעמותת מידעת, וגם לאנשים שבכלל מתעניינים בנושא של בריאות הציבור, וכל מיני נושאים שמשיקים וזורמים לשם. קיבלנו שאלות על הברקת כלי כסף ואיך להבשיל אבוקדו. לא משנה, אבל זה באמת הרבה אנשים באים ושואלים שאלות. מכיוון שזו קבוצה קהילתית, אז היא משתנה כל הזמן. ואני מסכימה איתך שהיום הרבה מאוד מהאופי של השאלות זה אנשים שפשוט מצאו בזה מקום שבו מתרכזים הרבה מאוד אנשים שהם או מומחים או אנשים שהם ספקנים שמסוגלים ללכת וללמוד נושא ולהנגיש מידע. שעונים להם על שאלות שיש להם מכל מיני תחומים. זה לא הדבר היחיד שקורה שם,
ואני אשמח אחרי זה לדבר איתך, אם יש דברים אחרים שמעניינים אותך. שאלות נוספות. דיאט, פשוט אכן אמרו שזה בלתי אפשרי. זאת הנקודה, זה התחום של קריסטלוגיה. זה עניין של סימטריה בגדול. שכמן קיבל נובל על זה שהוא מצא או פיתח תיאוריה ואחרי זה פרקטיקה של קריסטלים. לא נתעמק בזה יותר מדי למען הקהל הרב, אבל קריסטלים אסימטריים. ולפני זה, במשך עשרות אם לא מאות שנים, התפיסה הרווחת הייתה שאין כזה דבר, לא קיים. כשבא מישהו ואומר, יש כזה דבר, ולצורך העניין, יש אלוהים, יש מפלצת ספגטי מעופפת, יש גם כאן תה, אז זה בערך נתפס בקרב אנשים שגדלו על הברכיים של התפיסה הסימטרית הטהורה, שזה פשוט לא ייתכן. וכאן זה נופל לאחת הגדרות הקלאסיות של ספגנות, שטענות יצרות דופן דורשות הוכחות יצרות דופן. כן. אז לפני שהעברתי ביקורת על בחי בח, הדרכתי את עצמי לקרוא מה זה. אני אחסוך מכולכם. זה קצת יותר גרוע מהומאופתיה ברמת המדע שעומד מאחורי זה. כן. לא, בחיי. כן, כן, לגמרי, את לא מבינה גם באיזה דברים התעמקתי, כאילו... יש לנו זמן לעוד שאלה אחת, כן. התשובה לשאלה המדעית היא כן, וזה נכון לצורך העניין, וכאן אני ארחיב, לכמעט כל שאלה, כמעט כל דבר שאתם רואים בפייסבוק, קחו את הכותרת של הכתבה ותכניסו בגוגל ותוסיפו את המילה debunked או rebuttal בסוף, ותראו מה אומר הצד השני ועל מה הוא נשען. גוגל בימים אלה ממש, וזה לא איזושהי הכרזה מופלאה, אבל זה במקרה בטיימינג מוצלח עם אייקון, לא יודע אם זה יש יד מכוונת, אבל הודיע שהיא בעצם מתחילה לתעדף בצורה ברורה וגלויה מקורות מדעיים או מקורות או תוצאות חיפוש שנתמכות על ידי מקורות מדעיים. כן. ואני אמור להיות בעד זה. כן, זה מסובך. יש מטה אנליזות, יש מכון של מכון קוקרן, שזה כל מה שהוא עושה, פשוט אוסף המון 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 מחקרים. זה לא מתאים לכל נושא. אני חושב שלטום יש איזה מילה או שתיים להגיד עלינו ספציפית על... כן. על מטה-אנליזות ועל השיטות של מכון קוקרן במקומות שהן פחות אפקטיביות. לצורך בריאות הציבור זה אחת הדוגמאות הקלאסיות, כי ברפואה הוא דווקא מאוד מאוד טוב, במדעי הרפואה. כן יש שיוריסטיקות, כן יש קיצורי דרך. קצרה היריעה מלפרט אותם כרגע, ולא הכנתי את המתכון המהיר והזריז לעשרה צעדים לספקנות בריאה. אבל מעלינו יש קישור לקובץ מקורות המידע של קבוצת חשיבה חדה. אחרי... חבל. היה, אבל שמתי. תיכנס לחשיבה חדה.
כן. מצד ימין בתיאור או בקבצים. ושם באמת יש א', לינקים לדיונים של באמת עשרות מאות ואלפי תגובות מצטברות על נושאים שונים ומשונים. ובמקביל לזה גם הרבה מאוד פעמים כבר ממש הלינק ל, הנה זאת פחות או יותר התשובה, זה הקונצנזוס המדעי, שזאת היוריסטיקה הקלאסית שאנחנו כן כושלים במרכאות בלהשתמש בה. רוב הסיכויים, ואת זה אנחנו כבר יודעים אחרי 20 שנות גוגל, שמישהו כבר שאל את השאלה לפניך. חד משמעית. אני רוצה להגיד שכשאני מנסה לראות, כשאני רוצה לראות מה הקונצנזוס המדעי, ומה כאילו הקונצנזוס המדעי בנושא מסוים, בעיקר בנושא של רפואה, אבל לא רק, הצעד הראשון שלי זה אתר שנקרא Science Based Medicine, או Neurologica, שכתובה פה. זה מקום מצוין שמסכם באופן נגיש לציבור את הקונצנזוס המדעי בהרבה מאוד. אנחנו צריכים לסיים, אז אני רוצה להודות מאוד לחברי הפאנל, מאוד מעניין לשמוע אתכם, תודה רבה.